שלום לכם, אני יפה, אשתו של יוסף ברגר, עובד בית חולים רמב״ם. הגיע הזמן לומר לך תודה ולהעניק לך את זו התעודה, על מסירות וחריצות מתמדת, על היותך חלק חשוב מצוות העבודה, ועל ההשקעה והמאמץ הניכר מבלי לדרוש כל פיצוי בתמורה. אבל הכי חשוב, על שאתה חבר אמיתי, בעל לב רחב, ללא תנאים, גומל חסדים. מגיע לך את מלוא הערכה, נבחרת לעובד המצטיין בחסד ולא בזכות. אוהבים אותך המשפחה והילדים. כל הכבוד לאם המספר אחת שעשה וגם מציינת ברמב״ם, עוד שמציינת בכל דבר שהיא עושה. משקיעה את כל המאמצים ותמיד נותנת את כל כולה והעבודה בכל מה שהיא עושה. אין כמוך בעולם, אנחנו אוהבים אותך ונותנים לך את כל האושר והצלחות שעוד מחכים לך בהמשך. נשיקות וחיבוקים מהבית, אוהבים אותך תמיד, אלי, אביטל ותניבון. אמא יקרה, אין כמוך ראויה לפרס הצטיינות. הקריירה שלך, רצופת ההשקעה, המסירות וההתמדה, החלה עוד כשהיית ילדה. כבת לרופא, העובדת מסביב לשעון, ספגת היטב את הרעיון שההשקעה וההתמדה הם המפתח לניצחון. עשית זאת כמו גדולה, תוך הצטיינות יתרה. משנת הלימודים הראשונה, ועד היום במעבדה. ליד צלחת פטרי, מאחורי מיקרוסקופ ומבחנה, ואז הגיעה עוד הבחנה בדמות בקטריה חדשה. לצד הקריירה הארוכה, גידלת אותנו בהמון אהבה. שיהיה לך כל טוב, גאים בך מאוד, אוהבים, כל הכבוד. כל המשפחה. היי ניר, אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מאוד שמחה ונרגשת, גאה בך היום הזה, גם אני וגם הילדים כמובן. אתה עבדת קשה מאוד בשבילו, כולנו יודעים איזה דרך ארוכה וקשה אתה עשית עד שהגעת לרגע המכובד הזה ולמקום הזה. אז מכאן אני והילדים רוצים לאחל לך הרבה מאוד שנים של עשייה ועבודה מוצלחת. כמובן הרבה רגעי אושר ונחת, גם העבודה וכמובן שגם... בקשתי לומר למה מגיע לך תואר עובד המצטיין. וזה בעצם הכי ברור שיש. כי אתה מקדיש ומשקיע מעצמך את כל כולך. מביע נאמנות ומסירות בעבודה שלך בכל צד. דבק במטרה ומשיג כל יעד. חריצות והתמדה זה המוטו שלך, ולכן לדעתי מגיע לך אות ההוקרה. אנחנו אוהבים אותך וגאים בך, והמשך כך. שלום, שמי עופר, אני הבעל של דוברת ממחלקת אף אוזן גרון. את אהובתי, רעייתי היקרה, תמיד אוהבת, תומכת ומפרגנת, מעניקה מכל הלב. את אדם יחיד ומיוחד, צנועה וטובה, אוהבת ומתחשבת, דואגת ונותנת תמיד מכל הלב. לילדים אור וניר את נשמתה נותנת, משחקת, עוזרת לאור בהכנת השיעורים, מקשיבה להם, אוהבת ומחבקת. גם בעבודה משקיעה מעל ומעבר, תמיד בכולה מתחשבת, עם לב רחב ואוזן קשבת. דואגת לכל חולה וחולה, למחלקה את כל כולה נותת. בקיצור, אשת חיל מימצא. רציתי לאחל לך אישה יקרה, שתמיד תהיי שמחה ומאושרת, שתמשיכי לחייך וליהנות מהחיים. דוברת, אנו גאים בך. שלום, אני אבא של חנה לוי ממכון גנטיקה. חנה היקרה, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. חנה מציינת עבורנו, זה לא הפתעה. אכפתיות דוחפת ומובילה, מעודדת למצטיינות, הכל בשקט ובשלווה ובצניעות. משרה אווירה רגועה ונעימה, שפע רגש ואהבה לכל אחד ואחד בסביבה. היום אני עומד ונרגש, אך לא בכלל מופתע, כי בשבילי את אחת והיחידה. חנה, כל הכבוד לך ביתי. שמי ארקדי, אני מגיש את השיר לאשתי היקרה אלינה ליכצינדר. אהובתי,
אז הגיע את לומר לך כל הכבוד שאנחנו גאים בך מאוד התרגשות עד השמיים זהו שלב חשוב למעוף תפרסי את הכנפיים ואנחנו בך תומכים ובבית מחכים אמא חיבוק ישר כוח אני אליעד, אני הבן של חיה לירון ממכון הממוגרפיה. אמא היקרה שלי, כשהתקשרו אליי וסיפרו לי שזכית להיות העובדת המצטיינת השנה בבית החולים רמב״ם, לא הופתעתי, מכיוון שאני מכיר אותך זמן רב, ואני יודע שכל מטלה שאת לוקחת על עצמך, את תמיד מבצעת באופן הטוב ביותר, תוך כדי השקעה, מתן תשומת לב. רציתי לאחל לך המון המון הצלחה לשנים הבאות, ולהגיד לך בשמי, בשם אבא, בשם יאב ובשם הדס, שזה לא משנה שהשנה את המצטיינת של רמב״ם, בכל שנה, בכל חודש ובכל שעה, את תמיד המצטיינת שלנו במשפחה. שלום לכולם, שמי חיים מורד, אני בעלה של אורית מורד, שעובדת בבית חולים רמב״ם כ-20 שנה. ההרגשה היא הרגשה נפלאה, אני ומשפחתי מלאים בגאווה, ומברכים על הבחירה, כמו בבית וכמובן גם בעבודה. היא משקיעה את כל כולה עם יחס אישי, סובלנות ואכפתיות והבנה רבה. מגלה יוזמה ומבצעת את עבודתה ביעילות ומהווה מודל לחיקוי בתחום העיסוק וחיי המשפחה. אורית, אנחנו גאים בך. היי מוש, אז רצינו להגיד לך קודם כל המון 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 מזל טוב על שחייה כעובדת מצטיינת. למרות שלרגע לא היה לנו ספק כי את באמת תותחי די... דקדקנית, דייקנית, באמת עובדת שהיא באמת מתנה בכל מקום שתהיי בו. אנחנו רוצים להגיד לך שאנחנו אוהבים אותך מאוד וגאים בך מאוד ואין שמחים מאיתנו בעולם שאת אימא שלנו ואת באמת חלק מאוד חשוב מהחיים שלנו שלא היינו מבטרים אף פעם. אז אוהבים. שלום everybody. I am the proud father of Simon. Mazel tov. Simon's mom, אימא. I've always been very proud of him. He was and still is a very determined and focused. He has fulfilled my Zionist dream and made Aliyah. When asked as a child to what career path, he always responded, I'm going to be a plastic surgeon. Thank you Rambam and Professor Ullman for offering Simon a wonderful opportunity to work with you and the plastics department. Toda rabah. To everybody at the Rambam who've made Simon one of the family. Congratulations from your first female advisor who loves you loads to my Sai-Sai. אמא היקרה שלי, תמיד ידעתי שאת הכי טובה ותמיד האמנתי שתוכיחי זאת. היום הוכחת לי שאני צודק. ההשקעה הרבה, היכולת והמחשבה, זה מה שעשה אותך לטובה ביותר. היום לימדת אותי כי את לא רק אימא נפלאה, אלא גם עובדת מתמידה. תמיד הצלחת בכל דבר שנגעת בו, ותמיד היית לי כדוגמה. את גאוותי, אוהב אותך הכי בעולם, אימא שלי. אני הגיעה להיות הבת של אינה שרב, אימא שלי עובדת במכון הארצי למידע ורעלים. אימא יקרה. הלב שלי מתרגש והמילים בקושי מתחברים למשפטים. קודם כל, אני רוצה שתדעי שאנחנו, המשפחה שלך, מאוד מאוד גאים בך. כל מי שמכיר אותך יודע שאת בן אדם מאוד מיוחד. קשה להבין ולהאמין כשמסתכלים עלייך, על אישה כזאת יפה, קטנה ועדינה, שיכולה להכיל בתוכה עולם שלם של נתינה, אהבה, אכפתיות, מסירות לעבודה. אני חושבת שאת מהווה דוגמה לכל הסובבים אותך. אבל קודם כל ולפני הכל את אימא שלי. אימא פשוט מושלמת, אוהבת, נותנת, מבינה ללא מילים. אני רוצה לאחל לך שתדעי לתת גם קצת לעצמך. אימא, המון המון בריאות, אנחנו אוהבים אותך. צוות היחידה לטיפול נמרץ ילדים עובד ימים כלילות בטיפול בילדים קשים ומורכבים. צוות היחידה מיומן, בולט בתחושת אחריות גבוהה, יסודי
מוערך ובעל ראייה רחבה, כשטובת הילד ומשפחתו לנגד עיניו. צוות היחידה מאוד שירותי, בונה ושומר על יחסי עבודה טובים, ומפגין מוסר ואתיקה מקצועית כלפי הילדים ומשפחותיהם. הצוות מגלה רגישות לצרכים מיוחדים לכל אחד מהילדים והמשפחות, ובעל מוטיבציה גבוהה ביותר. על כל האמור נמצאו ראויים לבחירתם כצוות מצטיין. צוות מערך קבלת חולים מגלה יוזמה בלתי נלאית לאתגרים יומיומיים העומדים בפניהם. בכל עת הצוות משפר ומייעל את שיטות העבודה תוך גילוי מחויבות, מקצועיות ובקרה מתמדת לקידום ושיפור השירות לתועלת המטופלים תוך רגישות מרבית. צוות המערך התחייב לעמוד בקריטריונים של מצוינות, תודעת שירות ומחויבות למערכת וגילוי רגישות גבוהה לפונים ומודעות למתן שירות מקצועי, אמין ועדיב. ואכן, צוות מערך קבלת חולים עומד בכל ההתחייבויות ששם לו למטרה בעבודה היומיומית ואף מעבר לכך. על כל האמור נמצאו ראויים על ידי ועדת בחירה משרדית לפרס הצטיינות. צוות הסיעוד במחלקה פנימית ח' מעניק טיפול סיעודי ברמה גבוהה ומפגין יכולת טיפול בסטנדרטים גבוהים ביותר. זאת תוך יצירת קשרי עבודה והתפתחות מקצועית מתמדת. מדובר בצוות אשר שם לו למטרה לשפר ולהרחיב את הידע והמקצועיות לרווחתו של החולה. והכל באווירה נעימה ותוך גילוי מחויבות מקצועית ואנושית. צוות הסיעוד לוקח על עצמו באחריות רבה את נהלי העבודה, תכנון הטיפול והתמודדות עם טיפול בחולים מורכבים תוך התגייסות מלאה להצלחת הטיפול וכבוד למטופל ולמשפחתו. על כל האמור, נמצאו ראויים לבחירתם כמצטיינים.